שזה כאב שמוביל אותנו להתפלל. דיברנו בסרטון האחרון על כאב שמגיע מאיזשהו מערכת יחסים שגורמת לנו לסבל, ואז אנחנו באים לבקש מהקדוש ברוך הוא, בבקשה תשנה את הבן אדם הזה, תעזור שיהיה לו מידות טובות, תעזור שהוא תיחס אל היפה. ובעצם חידדתי את הלשנות מסלול בתפילה, וכן להפנות יותר את התפילה אלייך. אז אני רוצה קצת לחזק את המקום הזה היום בסרטון הזה. ברגע שתנסי, אני ממש מזמינה כל אחד מכן לנסות לשנות את הכיוון בתפילה, במקום להתפלל על האדם שישתנה. אפשר גם להתפלל על זה, אבל הייתי באמת כן מזמינה אותך להרפות מזה לכמה זמן, אפילו ליום, לא, יומיים, לשבוע, כמה שאת יכולה, וכן להפנות יותר את התפילה אל עצמך. איך אני יכולה, זה בעצם התשובה גם, התשובה האמיתית העמוקה, זה שיבה אל עצמך, שיבה אל האחריות שלך, אל ההתלהבות, אל השמחה, אל העושר שלא תלוי בשום אדם חיצוני. אז תנסי לחשוב איך את מתבללת מתוך הכאב שאת חווה על הריפוי של עצמך, על החיזוק של עצמך, על מערכת יחסים שלך עם עצמך, איך את יכולה להיטיב עם עצמך בתוך המציאות הזאת, ואיך את יכולה לעבוד על השינוי שלך בתוך התפילה. התפילה היא משנה את האדם, והיא גם יכולה לתת לך את האינטימיות הרגשית שחזרה לך בתוך הקשר הזה, ברגע שאת מפנה את הצרכים שלך, זאת אומרת את אותם צרכים שאת בעצם לא מקבלת מאותו אדם שאת מתבללת עליו, והוא גורם לך לסבל וכאב, את מבקשת אותם ישירות מהבורא. למשל, אני רוצה להרגיש אהובה, אני רוצה להרגיש אהובה על ידיך, כן, אתה בורא עולם, קור האהבה, קור האהבה ללא תנאי, ואהבה אינסופית, אני רוצה ממש ממש להתחבר אל המקום הזה שאתה אוהב אותי כל כך ללא שום תנאי. כמובן שהדבר הזה ממש יכול לרפא אותך. ברגע שאת תהיי מחוברת וממש חזקה, אז המצב שלך לגמרי ישתנה. עכשיו, בגלל שבאמת הרבה נשים לא יודעות ממש איך לעשות את זה, אז אני בעצם מייחדת היום פאנל מיוחד של מומחים, ויחד איתי אנחנו ממש נמצאים שם בשביל לעזור לך, לתמוך בך בתוך מערכת יחסים שאת מרגישה בסבל, כאב, תסכול, אכזבה, לפעמים תחושה של מבוי סתום. אנחנו ניתן לך ממש כלים מעשיים ועמוקים איך לשנות את החיים שלך ממש לטובה. אני ממש רואה בזה כהכנה לימי התשובה לחודש אלול, כי אנחנו ממש ניתן לך כלים מעשיים איך להשיב את החיים הטובים אל עצמך ולחיות ברמה אחרת. אז אני ממש מזמינה כל אחת ואחת להצטרף היום בשעה 8, ואם אתם לא יכולות להיות היום, אתם יכולות לקבל אחר כך את ההקלטה. זה ממש, אנחנו נהיה שם בשבילכם, זה יהיה מאוד מרפא, יהיה מאוד חזק, ובעזרת השם נקווה שכולנו בחודש אלול נחזור לעבוד את השם בשמחה ובטוב לבב, בזכות שיהיה לנו עצות טובות איך להתקרב אליו מכל מצב.